עומרי, חיים כתבנו, איך כל זה שלום, איך כל זה מתבטא בתקשורת הערבית? תראי, קודם כל אנחנו מעוררים הרבה מאוד עניין, אולי נוכל לראות גם ויזואליה על המסך, הרבה מאוד ערוצים משדרים, בין אם זה boots on the ground, כן, עם כתבים שלהם משם, גם אל-ג'זירה, תכף נשמע גם, זה למשל שידורים של ערוץ אל-ג'זירה, אנחנו רואים ערוצים מצריים שמשדרים משם, ערוצים שמזוהים עם הג'יהאד האיסלאמי שמשדרים, גם את המחאות, מיד נשמע גם דברים של הכתבת הזאת, גם את המחאות מקפלן. זו כתבת של אל-ג'זירה שראינו אותה? של אל-ג'זירה, כן, מול משרד הביטחון, מול הקריה למעשה היא משדרת, תכף נשמע אותה. סחטן שמדינת ישראל נותנת לה לשדר מול משרד הביטחון בקריה. כן, בהחלט לא מפתיע. עוד חרפה אחת של המדינה. לא מפתיע. חרפה חרפתית. הם משדרים מכאן, אם כבר העלית את זה מכל מקום ובחופשיות. בכל אופן, הרבה מאוד עניין, כן, אז תראי, שני סנטימנטים. אחד, כמובן, החזרת החטופים הם מזהים, והדבר השני הוא מחאות נגד נתניהו, להדחת נתניהו, וצריך לומר איילה. היא בלי הלוגו של אל-ג'זירה. נכון, זה הכתבים שלהם בארץ, לא משדרים מכאן עם הלוגו שלהם. צריך להגיד ביושר, הרשתות הערביות, הערוצים שעוינים אותנו, גם חמאס, גם אל-חיזבאללה, יודעים לקחת הנקודות האלה של השסעים בתוכנו, בחברה הישראלית, שסביבם החברה שלנו נקראת, לצורך העניין החטופים, לצורך העניין המחלוקת סביב ראש הממשלה נתניהו, כן ביבי, לא ביבי, הדברים האלו, ולאחר מכן אפילו להכניס את זה בהודעות דוברות שלהם, למשל, הודעות דוברות של חמאס? של חמאס, למשל, לצורך העניין, הנושא הזה של האינטרסים האישיים של נתניהו. בחמאס, את יכולה לראות בכירים בחמאס, אומרים שנתניהו פועל מתוך מסלחו שחסיה, כן? מתוך האינטרסים האישיים שלו. הם ממש לוקחים מתואמים, את המינוחים. החבר'ה מתואמים. הם לוקחים את המינוחים האלה, שהם מזהים, שהם פערים, הם שסעים בחברה הישראלית, ושם הם נכנסים כדי לפגוע חזרה. בישראל רואים את זה באופן מובהק, וגם שמענו את הדברים מתוך ההפגנה. אני אומר, זה כל כך נכון, אני נתקל בזה כבר באמת בשבועות האחרונים. זה פשוט תרגום מעברית לערבית של כל מה שאמר עכשיו עומרי על העניין של מסע. אמרו שהבוטים, האויבים, עושים את זה. בעצם הם לוקחים את מה שאומרים בעברית ומתרגמים לערבית. יש פה בסופו של דבר העתקה, אבל יש גם הבנה של קווי החיץ והשסע בחברה הישראלית. זה לא שהם יוצרים אותם. הם פשוט מזהים אותם ומעמיקים חדור לתוכם עם כל המינוח וכל הטרמינולוגיה שאנחנו רואים בתקשורת הישראלית. וזה דבר מעניין, משום שאת רואה כאן באמת הדהוד של דברים שאת שומעת פה, אבל שם. כן, מישהו להתייחס? כן, זה פשוט הדבר הכי, שני דברים זה יזו אותי. אנחנו עובדים בשירות החמאס. חלקנו עובדים בשירות האויבים שלנו. ואיך אפשר שלא לראות את זה, ואיך אפשר לעשות, זה פשוט, אנחנו צריכים להוקיע את הדברים האלה, וגם צריך להיות צעדים משפטיים כנגד הדבר הזה. אתה שואל את עצמך, איפה במקרה הזה היועצת? איפה השבק? יש פה מעשים של הסתה. מה? לא, בוא לא, אין פה דברים שאת יכולה להגיד. אין פה דברים, יש פה מעשים של הסתה. יש פה הסתה פרועה. זה נורא מסוכן. בואי, אפשר למתוח ביקורת, אפשר להגיד שזה משרת את האויב, אפשר להוקיע, אבל להתחיל להגיד... כשיש דברים שמשרתים את האויב, לשבק יש מקום לפעול בו. אבל זה מה? זה בחוק וזה כך. אנחנו רואים התבטאויות, אנחנו רואים מעשים. טוב, בוא נהיה זהירים. צריכים להיות צעדים משפטיים. אתם... כן. וגם כן. כתבת אל-ג'זירה בתוכנו, שדרת בתוך אחר, תל אביב. זה דברים מזעזעים. מילה. משפט אחד. לי לא ברור מה אנחנו מבינים שאלה שמפגינים לא מבינים. כאילו... כל הדבר הזה של הצד הערבי, מה הם לא מבינים שאנחנו מבינים? מה, אנחנו יותר חכמים מהם? ממש לא. אני אומרת דבר פשוט. מה הם לא מבינים? מה שהיה פה בשישה באוקטובר, לא יחזור. אני חושב שזה קל להסביר את זה. מדינת ישראל התרסקה אחרי שישה באוקטובר. לא נאפשר להתרסק. מותר מחלוקות, חובה מחלוקות, כל אחד יצביע למי שהוא רוצה ויעיף את מי שהוא רוצה. קודם כל, המלחמה והניצחון, ואחר כך נראה מה נעשה. לא יחזור פה שישה באוקטובר, כל הדיבורים האלה, כל הדברים שאת אומרת פה נכונים, אבל הם טעונים הוכחה. אני לא רואה את האחדות הזאת. אני מקבל את מה. עדיין מותר לי להגיד. עדיין הצנזורה מאפשרת לי להגיד משהו. אני חושב שהמחאה הזאת, זה פשוט, צריך להסתכל על זה בצורה שהם מסתכלים על זה. זה סטארט-אפ שהתחיל כדי להפיל ממשלה בישראל. בסדר, סטארט-אפ לגיטימי. הסטארט-אפ הזה נמצא עכשיו בתוך השלב שלו. אני לא אומר שזה לא לגיטימי, אני אומר הסטארט הזה נמצא בתוך השלב של להיות או לחדול. האם הוא מצליח עכשיו לגייס מיליארדים כדי להצליח לפרוץ ושיקנו אותו, או האם לא? לקרוא לזה אתמול אל גלנט, ונסים לקרוא לזה. כן, עכשיו בוא נראה. זה לא הסנטימנט. בוא נראה עכשיו באמת איך העם מגיע. אני נהגתי מירושלים בתום העבודה לתל אביב, בליל גלנט. זה היה, אני הרגשתי את הזעם. אני אתמול גם נהגתי הביתה.
זה לא ליל גלנט. זה יש אנשים שהם שם, ויש אנשים שהם שם. אנחנו צריכים קודם לנצח את המלחמה, אחר כך נפתור את הבעיות בתוכה. לא כדאי להקל ראש, כי זה דבר תאוצה. הפגנות פרועות אינן לגיטימיות. וחופש הביטוי הוא לא חופש להסתה, חופש הביטוי הוא לא לכאוס, זה משרת את האויבים שלנו. מותר להגיד שמותר לפטר את ראש ממשלה, בחבר'ה. מותר להגיד, אבל לא לחסום כבישים, לא להעביר ולא להכין מדורות. זה דבר אחד. ולכן, ואחרי השביעי לאוקטובר, זה עוד יותר תמוע כל הדברים האלה. לכן אני חושבת שיש להם בעיה מול כלל הציבור, כי כלל הציבור במדינת ישראל אוהב את המדינה, הוא רוצה את המדינה למען הילדים והנכדים, ויודע שבבוא העת כל אחד יעשה את הבחירות שלו, ויהיו בחירות. חגי